מטרוסקסואל. זה גבר שמבין בקרמים, נראה לי. כאלה שמגלחים את הביצית או משהו. אתה רוצה לבייש? בוא דרוך עליי. לא שמעתי את המושג הזה מצטער, אבל מודה ועוזב ירוחם. מטרוסקסואל זה כנראה למיטב הבנתי החבר'ה שמתעסקים עם עצמם יותר מדי. כולם אומרים לי שמטרוסקסואלים זה הומואים שאוהבים נשים. זה הפטנט הכי מעודכן לתפוס בחובות. כדורגללים הם מטרוסקסואלים, לא? איציק זוהר, אתה מבין? המולטי גבר הזה, כאילו, מה אתה הולך עכשיו ומורט את כל השערות בגוף שלך וזה? רק כדורגלן יכול להרשות לעצמו להוריד שערות מהגב. פקיד שומה שיוריד שערות מהגב, זה בסך הכל פקיד שומה, בלי שערות. שמת לב שרוב המטרוסקסואלים הם מזרחים? אני שמתי לב רוב ה... אתה יודע, סרנגה או רביבו... יש לי אבל תזה למה בעצם, okay, אני חושב שהם, כשהם הגיעו לארץ דווקא מהארצות המאוד תרבותיות והעדינות שלהם, נגיד מרוקו, שכולם שם באמת מטופחים כזה ומתוקתקים, עם כזה גריז בשיער, ואז הם באו לפה וכולם היו פה אשכנזים כאלו בהמות, שבאו מהכפרים שלהם מפולניה, ועבדו איך קראו לזה, פלחה. וזיעו והסריחו, ופתאום כל המזרחים החמודים האלה היו צריכים כאילו להיות, כאילו גם ללבוש חולצות טריקו ולהזיע בבית צ'כי. וסוף סוף אני חושב המרד האמיתי זה שהגברים המזרחים חוזרים לשורשים שלהם ונהיים צורפתים. הייתי מוכן למרות שערות מהגב לא להיות, בשביל להיות מטרוסקסואל, הייתי מוכן למרות שערות מהגב בשביל די טוב, כן. ניסיתי אגב. כן, הורדתי שערות בכתפיים, בגב פעם אחת, צמחו לי אלפי פצעים קטנים ואדומים במקום, שהתמלאו במוגלה מקסימה. לעולם אני לא אעשה את זה יותר. נשים היו תחת דיכוי אלפי שנה, וזה מתחיל טיפה לזוז, וכתוצאה מזה גברים צריכים להוריד שערות בגב. זה עונש קטן על מה שגברים עשו לנשים כל כך הרבה שנים, באמת. היום נהיה לך אידיאל גברי שמתקרב לאידיאל הנשי. האישה אמורה לא להיות צעירה, אז למה שהגבר יהיה צעיר? אם הגבר מתקרב לאישה, וככה כאילו הניגודים הבינאריים מצטמצמים, אז הגבר רוצה לראות יותר נשי. אני חושב שאני נופל בהגדרה הזאת, לא טבעי לי, אבל אני נגררתי לזה במשך השנים. הבוקר שלי מתחיל בעיסוי, לא, סתם אני צוחק, הבוקר שלי מתחיל... במקלחת רגילה, אבל כמובן שיש גילוח, צחצוח וכל הדברים האלה, אני שם רק חומרים טבעיים על הפנים. יש לי חומר מיוחד, חלב שנוצר משפשוף של מדוזות, לא יודע, משהו כזה מיוחד שאני שם אותו על הפנים. גם לי יש שם פה, דרך אגב, של עצות מהחיוך השמש או משהו כזה, אבל סתם רגיל. אחר כך יש את העניין הזה של השערות. מעבר לגילוח הסטנדרטי, אתה תמיד מחפש איזו שערה שובבה, שבגיל מסוים הן מתחילות פשוט לפרוץ בכל מיני מקומות שלא ידעת שיש שם שערות, כמובן, האוזניים זה קלאסי, אבל באף פתאום טז כזה, יש לך טז כזה, כל מיני כאלה, והגבות פתאום מתחילות ממש לקבל חיים משל עצמם, וזה כל הזמן אתה עסוק בכל מיני דברים כאלה, דברים שלא לא, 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 לא עסקתי מהם אף פעם,